בנים של מחשבה ולמירון שקיבל אותנו, משום שהכשרה של פילוסוף עוברת דרך השירה, אין ספק. ובכן, האיש לא ידע. האיש לא ידע שפניו ברחו ממנו. הביט בפלא, חיפש כפות ביתו, ליטף ביטולי אהבתו. האיש לא ידע. מהגשם כבר מילאו את הים, מהים כבר עברו מעלה לחילופים של קבע. מעתה גשם מלוח וגלי, והים מעונן וטפל. האיש לא ידע האיש, ילך בלא פניו בדרכים, ייכנס למקום שבו היה פעם ים, וכעת העננים בו יחפים.